כן. יש לך יום הולדת. יש לי יום הולדת, מיה. מה זה, 33? יום הולדת, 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 נכון, היום מולדת 33, סגר, איזה כיף. כל מה שביקשתי זה קמפינג, ואז המדינה סגרה אותנו, ועכשיו מסתדרים עם מה שיש. אז יאללה, התחלנו. שאנחנו נקפוץ לאחי ונהיה אצלו קצת, נכון מיה? כן. מה את מחזיקה מיה? אכפן. נכון. וגם סקאי יבוא, נכון סקאי? איזה הבדל, סגר ראשון, סגר שני, עכשיו אנחנו בכלל בחוץ הולכים לאחי. טווח הקילומטר, האוטו חונה פה ממש מתחת לבית, אני גם אשטוף אותו, גם אנקה אותו, אשפצר אותו, יכול, יכין גם לקראת הקרוון. יש פה עגלה נגישה למיה. עכשיו סוף סוף בגופרו 9 כולם ירגישו את מה שאני סוף סוף יודע מה. הדרך האולטימטיבית לצלם בגופרו זה ה-True Horizon, שאני לא משנה איך אני מסובב את המצלמה, היא תמיד תישאר ישרה. בגופרו 9 צריך את העדשה, התוסף עדשה, כדי שזה יהיה לכל ה-360 ולא רק 45 מעלות. צריך להביא גופרו 9 איכשהו.